חברים בקבוצת שכנים ונלחמנו למשימה לחגוג את המימונה בצוותא עם כל השכונה. כל תושבי מבשרת הוזמנו להשתתף בשמחה הזאת של המימונה. אני רוצה, אבל איפה יש פה איזשהו סרט, משהו? אין לי מושג, זה הבאתי ממרוקו, הייתי שם לפני כמה חודשים. סחטן עלייך. אני אגיד לך, אני גדלתי עם מרוקאים, עם תימנים, אז אני מתחברת, כורדים, אני מתחברת לכולם. אני הונגריה. בערב הזה, זה הייתה החלטה של המועדון שרוצה בעצם להוציא לפועל את הרעיונות של שכנים של הכרה ודיאלוג משותף שוב בין כל שכבות האוכלוסייה כדי שיכירו את החג הזה יותר מקרוב. יבואו לפה בטח אנשים שבחיים שלהם הם לא היו במימונה, אין להם מושג מה זה, קצת יכירו, קצת ייחשפו, כי מי שאין לו חבר מרוקאי בדרך כלל לא מגיע לשם. אני חושבת, זה גם חשיפה דרך אגב של הדור הצעיר לדעתי. לכן זה נראה לי פרויקט ממש יפה, ותראו איזה יופי, אפילו המועצה נרתמה, תרמה כסף. אני אמרתי קודם ואני אומר עכשיו, אני גאה להיות חלק מהקהילה הנפלאה הזאת, ואני רוצה להודות, אני לא נכנס לשמות, אבל אני רוצה להודות לכל מי שתרם לערב המדהים הזה, ולהבטיח לך חנן מסורת שאנחנו ממשיכים מכאן והלאה כל שנה, מסורת נפלאה. תהנו, תרבחו ותסעדו כולם. תודה רבה. מוצא מרוקאי, תקעו בעבודת יד, והזהב בכלל הולם את התרבות הזאת. מימונה זה כמה שמות, יש בזה עניין של אמונה, יש בזה של רבי מימון, יש לזה כמה פירושים. הרעיון הוא שבסופו של דבר כולנו עם אחד וכולנו רוצים שנהיה ביחד. יש בו את הדג המסמל את המזל, ובדרך כלל זה דג מהאוקיינוס האטלנטי, דג ים, ויש את הלבן לבן שמכינים בבית מחלב שמשאירים אותו 24 שעות, ויש את הירק של האביב, וגם את החיטה. עכשיו מהחיטה נעשה קמח ונאכל את החמץ, וזה גם יוגורט או חלב ואור, והכוסות המוזהבים היפים שיש בכל בית ממרוקו. חג שמח, תרקוב, תעלו. קהל מכובד, אני רוצה לספר לכם איזו שמחה זה בשבילי לחגוג כאן בקסטל מימונה. בטח לא בקסטל. ראש המועצה שלנו, איפה הוא? איפה? שלום לך, ברוך תהיה שעזבתם שכנים והרמת אותנו, ובאמת כל הכבוד. إذا العشية لا تدري ماشيتك الصباح صلي عموما إذا العشية لا تدري ماشية الميمونة مبروك عليكم عليكم